כל הצדיקים שהיה להם בעיות קשות בחיים, איפה זה בא? מאנשים רעים שעמדו לידם. אנחנו חושבים גם מובן בשם רבי נחמן, שאם יש ליד צדיק, אדם שעושה לא לשם שמיים, בסוף הוא ינסה להרוג את הצדיק. אנשים שלא הולכים לשם שמיים ליד אדם צדיק, הם הסכנה הגדולה ביותר. הם הסכנה שמסוכנים כל דבר בעולם לעשות. למה? כי הם היו ליד הצדיק, הם שרו ממנו כוחות, שרו ממנו חוכמה, שרו ממנו זכויות כביכול במה שעזרו לו, ואז יש להם זכויות, עד שהם לא יפסידו את הזכויות האלה, יש להם כוח. והכוח הזה נותן להם כוח לעשות רע גדול גדול גדול, עד שהם מכנים את הכוח הזה. אנחנו משתנים, לא? יש אנשים שמסית רע אחר. יש אנשים שהשתנים...